ויאמר השם אל משה בו אל פרעה, אומר על זה המדרש, הדא ודכתיב, הדא ודכתיב, כובד האב, מה קרה? אחד חלב ואחד בשרו? מה? אחד חלב ואחד בשרו? כן. הדא ודכתיב, כובד אבן ונטל החול וכעס אוויל כבד משניהם. כובד אבן ונטל החול וכעס אוויל כבד משניהם. מה זה קשור לבוא אל פרעה? כי אני הכבדתי את פרעה. מוריי ורבותיי, כמה מאמץ צריך כדי לעשות פס בתוך החול? כלום. וכמה זמן לוקח עד שזה כבר אין פס? כלום. כמה מאמץ צריך כדי לעשות פס בתוך אבן? הרבה. וכמה זמן זה נשאר? לתמיד. לפרעה היה את שתי החסרונות. לעשות לו חריץ בלב, זה היה כמו לעשות בתוך אבן. כמה זמן זה החזיק מעמד? כמו שנייה, כמו של חול. איפה רואים את זה? אחרי מכת ברד, שבוע שעבר, הוא קרא למשה, אמר, שמע, חטאנו אני ועמי הרשעים, השם הצדיק, אני ועמי הרשעים, בבקשה, הצלחנו, שבע מכות, אבל הוא אמר את זה. כמה זמן זה החזיק מעמד? שבוע. איזה שבוע? שבוע, איזה שבוע, לא רגע. תכף הוא מיד, ברגע זה נגמר, נגמר. זה מה שאומר הנביא. זה מה שאומר המדרש. בועל פרעה, הדאוד יכתיב, כובד אבן ונטל החול, וכעס אוויל כבד משניהם. הפרעה הזה יותר גרוע משניהם. אין לו, לעשות לו את החריץ, זה קשה כמו באבן, ולאבד את זה, זה כמו בחול. תוך שנייה זה נעלם. כן. פרק י' פסוק ב' כתוב, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, מכאן למדנו את העניין הגדול של לספר סיפור יציאת מצרים ולחנך את הילדים וכולי וכולי, ולהעביר את זה לדוירי דוירס. אז יש כאן סיפור מאוד יפה מהספר של האגדה של פסח החפץ חיים של הרב הלך, והוא מספר בתלמיד מישיבת רבי, בנה בית ברוך השם קיבל קסט, יודעים מה זה קסט, אצל השבר היו מקבלים שנים לאכול אצל תשב, תלמד, אני מפרנס אותך. אבל זה נגמר, נגמר מה עושים, אז הוא יצא לעבוד. יצא לעבוד, והוא הלך לחופץ חיים לבקש ברכה, שהוא יצליח, בקיצר, הוא מגיע לרדין, הוא פוגש את חבר שלו. חבר שלו אומר לו, מה באת? והוא מספר, יש לי, עכשיו צריך להתחיל לעבוד. והחלטתי שזה קשה לי מאוד, אז עדיף לי שאני אקנה כרטיס הגרלה ואני אבקש ברוכה מהחופץ חיים להצליח בהגרלה, וככה אני אוכל לשבת ללמוד כל החיים, אני אהיה מיליונר וזהו. אמר לו אחרו, תעשה לי טובה, תעשה לעצמך טובה, אל תספר לחופץ חיים שקנית כרטיס הגרלה, עזוב, זה לא מתאים פה, תבקש ברכה. בקיצר הוא נכנס, הוא מספר לחופץ חיים שהוא קנה, שהוא כבר גמר את היכול את השנים שהשבר שלו הבטיח, ועכשיו הוא צריך להתחיל לפרנס, אז הוא מבקש ברכה. תקראו בעמוד 7, שורה האחרונה. אחז החופץ חיים ידו בחום, ואמר, השם יתברך יעזרך, שתביא לחם לפי הטף, ותזכה לגדלם, לתורה, לחופה ולמעשים טובים, ולרוות מהם רוב נחת יהודית. תזכה להביא לחם לפי הטף. זה הגג. הוא לא התכוון לברכה הזאת בכלל. הוא בא בשביל משהו אחר. טוב, בסדר. הלך לאיפה שהוא התאכסן. למחרת, לפני שהוא הולך הביתה, הוא בא לראות, אולי הפעם זה ילך יותר טוב. אז הוא אומר, רבי, אני הולך הביתה ואני רוצה שוב ברכה. אומר לו החופץ חיים, תיסע לחיים ולשולם, והשם יתברך יעזרך שתגדל בניך לתורה לחופה ולמעשים טובים, ותרווה מהם רוב נחת יהודית. והוא נעמד שם, הוא לא רוצה ללכת. לא רוצה ללכת. אמר לו החופץ חיים, אני לא מבין. אנשים באים אליי שאני אברך אותם. הם לא רוצים ממני ברכה. הם רק רוצים שאני אסכים למה שהם רוצים. הנה בא יהודי, רוצה לזכות בכרטיס הגרלה. אני מברך ממנו שיהיה לו נחת מהילדים, שזה ההגרלה הכי גדולה. לא טוב. ולא טוב לו. אני מברך אותו שיהיה לו נחת מהילדים. יש לך זכייה יותר גדולה מזה. ולא טוב לו.
הוא עומד פה, אנשים לא באים לקבל ממני, הם באים שאני אסכים למה שהם רוצים. הרוח הקודש ממש צריך לחפץ חיים. עכשיו יש כאן מכתב חדש מהרב בן ציון הכהן סנה. אז קודם הוא אומר, מה זה פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון? אתם זוכרים את הדיבור שלו על העניין של הנחל פתיחה והמלאו? זוכרים, כן? לחייך. אני מסתכל עליי כמו תייר. הוא אמר, איך אפשר להרחיב את הפה? להביא קבלן, מה עושים? אמר, לא, רק לחייך. הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, ממש, אתה כל החיים יש לך טענות, ואתה כזה עצור, די כבר, תתחיל לחייך, תגיד שיש לך, תהנה. אם תחייך, תתן לך מה שאתה רוצה. הרחב פיך והמלאו. אז הוא אומר, שהוא אמר דרשה בנושא הזה, ופתאום הוא נזכר שפותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. מה זה קשור? ידיך בגימטריה, חיוך. למה אתה לא מחייך? תחייך והכל יהיה בסדר. אז הוא מוסיף הוא מוסיף עוד דבר. כן. מה? ידיך בגימטריה חיוך, הוא כותב. אתה גם בדקת? ידיך, י' ד' 14, ח' י' 18, איך ידיך זה חיוב? אתה מסבך את הגימטריה, חכה שנייה. אם אתה החלטת לבדוק, אז בוא נבדוק. יש שני יהודים, זה 20. ויש חף, זה עוד 20, זה 40, 44. חיוך בגימטריה, 44. נו. אז הכל בסדר. אז תחייך. ועכשיו הוא אומר ש... ידיך כתוב רק עם יהוד אחד אבל. בסידור. לא, פה כתוב עם שני יהודים. אז הוא אומר, הלכתי להתפלל שחרית והתפעלתי בסידור, ושם כתוב, בשם השלה הקדוש, שמביא את לשון הזוהר, שאל תקרי ביהוד אחד, אלא בשתי יהודים. ושם מבואר, יש כאן חסרים כמה אותיות, ושם מבואר, הסבר על פי הזוהר שאין המקום כאן. אבל הזוהר גם באמת אומר שצריכים לעשות שני יהודים. אז רואים מזה שאינה השם לידי את השלה הקדוש, שנראה באמת שבלי חיוך, בלי ביטחון, אין כלום. ולהוסיף לזה עוד וורט אחד, הוא אומר, כתוב, וידבר אלוהיקים אל מוישה. מה זה וידבר אלוהיקים? ראשי תיבות. ראשי תיבות. האדם, אתם רואים? האדם ידבר ראשי דיבורו באמונה. ויתחיל, מודה אני, לפניך השם. ראשי תיבות, וידבר אלוהיקים. למה? מה זה קשור? הוא אמר, למה הרי אותה? רע לך? וידבר אלוהיקים. אם רע לך, אז וידבר אלוהיקים. מה זה וידבר אלוהיקים? האדם ידבר ראשי דיבורו באמונה, ויתחיל, מודה אני, לפניך השם. בהמשך יש עוד מכתב ממנו, שם הוא כותב משהו שהוא שמע בהיותו ילד. סתם אני אומר לכם בשביל שיהיה לכם איזה חיוך לחייך. הוא אומר שבור זה יהיה שלוש מכות, נכון? איזה? הרבה, רושך ובכורות. נו בור זה ראשי תיבות, הרבה בכורות. היה חושך, לא ראו? אתם רואים שחייכתם, אמרתי לכם. עכשיו הוא כותב ש... זה מכתב שהוא קיבל. לכבוד ידיד נפשי, היקר החשוב הרב הגאון המפורסם רבי ציון סנה, יאריך השם ימיך ושנותיך בטוב ובנעימים, באהבה רבה. באתי בשורות אלה לטוב לך מאום כדליבה על גודל חסדי הבויר שראיתי לפני כחודש בערך. היה זה בעת שהלכתי לאסוף כסף לצדקה עם אברך מאיר התורה בני ברק ששמו, אתה מכיר אותו. ובתחילת הערב שהתחלנו ללכת לאסוף צדקה, פשוט לא הלך ולא הצליח. ורב שין רצה כבר להתחיל להיות שבור ורצוץ, בקיצר עצוב מאוד. על שלא הולך היום כמו שצריך ולא נכנס כסף, והוא צריך את זה לצורכי משפחתו. הוא אברך שעובד בנגרות, אבל לא תמיד יש לו עבודה מסודרת, ולכן נאלץ לצערנו הרב לחזר על הפתחים.
ולזכות את אחינו בני ישראל על הדיבים במצווה חשובה זו. גוף הדעוף דאחי אבי. אני אוהב לקרוא עלונים במיוחד בשפת היידיש, וערב שבת לפני כמה שבועות ראיתי מפורסם בעלון של הליכות החיים שיוצא לאור בשיקון סקוור, מכתב ממישהו שכתב ששמע פעם בדרשה שלך שאתה הרב סנה אמרת שאם האדם אומר שברוך השם הכל היה עד עכשיו על הצד הכי טוב וכן עכשיו בהווה הכל הכי טוב שאפשר שיהיה, רק מבקשים מהשם שתמיד יהיה הכי טוב שאפשר שיהיה, אז רואים ישועות אפילו שזה לא כל כך במצב טוב כפי שהאדם היה רוצה שיהיה. אני גם כן תמיד חשבתי רק בכיוון ההפוך ובכיוון השלילי, וברגע שראיתי את זה בעלון התחלתי גם להגיד ככה כמה פעמים ביום. לכן אמרתי את זה לערב ההוא שאסף כסף ברגע של כמעט משבר, אמרתי לו בוא נגיד שהכל בסדר ויהיה גם עכשיו טוב ושיהיה טוב. עלינו במדרגות לאיזה בית ברחוב רשבם, דפקנו בדירת אברך בשם וו חסיד סלונים, ופתאום הוא פותח את הדלת ובידו מחזיק שטר של 200 שקלים חדשים ואומר לי ולערב ההוא שבדיוק עכשיו רוצה לתת מעות מעשר לצדקה, ובדיוק ברגע זה אנחנו הגענו. ומאז עד לסוף הערב ברוך השם הרווחנו סכום מאוד יפה ומכובד. רואים מכאן את השכוח הפרוטיס, ואם אדם אומר היטב אז הקדוש ברוך הוא אומר היטיב עמך. ממש ראינו את זה בחוש. וכפי שאומרים בחב"ד פתגם ידוע, טרח גוט וזיין גוט. ומאז, אתה חבדניק, אתה לא יודע? אחד עושה דבר כזה. שמרחם. יש לי שאלה על כל החבדיות שלך. טרח גוד, זה תחשוב טוב. וזיין גוד, אז יהיה טוב. נכון, מישהו טוב. הבנת? ומאז אני אומר כל יום את תפילת התודה שמופץ ברחבי העולם, וברוך השם רואה ניסים ונפלאות עד אין מספר על כל צעד ושעל. הסיפור עד כאן. מה זה תפילת התודה? הוא אומר שזה מופץ בעולם. כנראה שאתה לא חי בעולם הזה. נכון. גם אני לא. עכשיו הוא שומע אותנו, אז נבקש, ישלח. שבוע הבא יהיה. בעזרת השם. אבל זה לא, למה זה חבדתי? מה? פרחדות, זנגות, זה לא... אתה קראת את זה ביחד איתי. כן, אני לא יודע. אתה אומר, זה כולם ככה חושבים. מצוין. לא, זה מה שזה מאמא שלי. מאמא שלך? היא לא חבדניקית. היא לא חבדניקית. בסדר. יש המשך פה לבד. יש המשך. ההמשך הוא, חזרתי שבוע שעבר מחול, יום שני אחר כך פתאום המחשב לא עובד ולא נדלק, וכל פרנסתי בתור גרמר מונח בתוכו. מה עושים? קראתי לתחתן יוסי לוי מרחוב בעלי התוספות, ואמר לי לנסות להדליק, לחבות ולבדוק את הכבלים. ומשלא הצלחתי להפעיל את זה, הגיע אליי הביתה ובדק את זה, והגיע למסקנה שצריכים לרכוש מחשב חדש. אבל ממש ברגע האחרון, לפני שהתחלתי לסכם איתו על קניית מחשב ותשלומים, פתאום בדק את הכבל, וזה מה שהיה הבעיה, זה פשוט נסחף. וכל הסיפור הזה עלה לי, במקום 1,500 ש"ח למחשב חדש, זה עלה לי רק 15 שקלים חדשים לכבל. אז הוא מספר את הניסים שמאז שהוא התחיל לחשוב להגיד שהכל טוב, אז זה כן. השם יעזור לכולנו. אנחנו עוברים לפרשה, בפרשה כתוב מי ומי ההולכים. כן? הוא שאל אותם, פרעה שאל אותם מי ומי ההולכים. אתם רוצים ללכת? יפה מאוד, תגידו רק מי הולך איתכם. מה משה ענה לו? בנערינו מסכננו נלך, בבנינו נותנו נלך, בצורים קראנו, כי חג השם לנו. כי חג השם לנו. רבו ישראל. הוא מביא כאן וורד בשם הלב שמחי, אם אני לא טועה, כבר לפני שנים אמרנו אותו, אבל כיוון שאני לא בטוח, אז אני בטוח שאתם לא זוכרים, אז במילא נגיד את זה שוב. מי, כמה זה בגימטריה? 50. ומי? עוד 50. הוא אומר לפרעה, תשחרר את האנשים, אז פרעה אומר לו, מי ומי ההולכים? אתה יודע מה? 50-50. נעשה חצי-חצי. חצי נשארים, חצי הולכים. מה ענה לו משה? בינערינו וזקנינו נלך, נלך בגימטריה, 100, כל המאה אחוז. אתה אומר 50-50, לא, כולם הולכים. מה? המים נלך. המים נלך, 200 אחוז. לא, לא 200 אחוז, 100 אחוז בכל הרחוב. גם כל הרחוב. יפה, יפה. בסדר, עכשיו, מוריי ורבותיי, אומר להם פרעה, עזבו, לא כדאי לכם, אני אגיד לכם מי ילך איתכם. מי? ויאמר עליהם פסוק י' יהי כן השם עמכם כאשר אשלח אתכם ואת אפכם ראו כי רעה נגד פניכם לוחם.
לכונה הגברים ועבדו את השם כי אותה אתם מבקשים ויגר רשותם מאת פני פרעה. מוריי ורבותיי, אני רוצה להזכיר לכם נשכחות, אבל אולי אתם באמת לא יודעים. אתם זוכרים שיש שם של איש שקוראים לו את? יפה. אמר במסכת ברכות, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון, אומרת הגמרא שאת והב היו שני מצורעים שהלכו בסוף המחנה. זה הכוונה, את והב בסופה, בסוף המחנה. אז את זה שם של בן האיש. ואיך קוראים לנקבה מאותו השם? למשל, אחד קוראים לו שלמה, אז יכול להיות שלומית, נכון? איך קוראים לאת? אתי, יפה. בכל זאת? אותה, כל הכבוד. מי אתה יודע שקראו לה אותה? לא לאיבי, אשתו של לאיבי. אשתו של לאיבי קראו לו אותה, כך כתוב, ורבותינו בעלי התוספות, איפה זה כתוב בפרשת פנחס? סרח בת אשר, אשר ילד... לא, סליחה, ואת... בדיוק, לא סרח בת אשר. יוכבת בת לאיבי, אשר ילדה אותה ללאיבי במצרים. מי זה אותה? אמא שלה. כך אומר הבעלי התוספות. זאת אומרת שאותה זה שם של אישה. מי זאת הייתה האישה הזאת? אמא של יוכבת. אשתו של לאיבי. עכשיו תגידו אתם את האמת. לו יצויר שהרוסים בימים ההם, עזבו הרוסים, היום אף אחד לא, הצעירים לא יודעים מה זה רוסיה. הסורים, יש להם שם איזה 50,000 איש, יהודים, והם מבקשים לעלות לארץ ישראל, לא רק לאיזה חתונה, והם תכף חוזרים. ולחץ בינלאומי, לשחרר אותם וזה, מה עושים, מה עושים, מה עושים? אומר אסד, אתה יודע מה? שום בעיה. 49,999 יכולים ללכת. היחידה שתישאר פה, זה הסבתא של כולכם, זאת שאתם הולכים לבקש מן הברכה כל פעם לפני חתונה ולפני זה, היא נשארת פה. ואם אתם לא חוזרים, יהיה לנו סלט טעים. זה הצעה טובה בשבילו. הוא יודע שכולם יחזרו. מה עשה פרעה? אמר, אתם רוצים ללכת? כולכם. אותה נשארת פה. לכונה הגברים, אבל את אותה אני משאיר פה, כי אותה אתם מבקשים. כך אומר הפרדס יוסף. מה הבעיה? כן, בתקופה היא היו סתם. כאילו, מה אכפת לך? לא, יוכבת הייתה בת 210, אתה מדבר על אותה, אמא שלה. יותר. אני ילדה 200. כן. עוד מאה שנה. עוד, כן, לא. תן לי לברכה מים. לא, באמת. זה לא משהו מופקע שבלתי אפשרי. היה בימים ההם זה היה, וגם הרבה אחר כך עוד היה. כן, רבי יוחנן. היי גם. ברור שזה מגדירים. אה, זה בסדר, זה נדיר. אז שלמה אומר... דבר נוסף, מסביר הפרדס יוסף רבותיי, דבר נוסף, מה זה כי אותה אתם מבקשים? מה זה כי אותה אתם... איך הוא מעז להגיד לך את זה בפרצוף, אתה יודע? פעם אמרו למישהו איזה שקרן כרוני, קבל 10 שקל אם אתה משקר, אבל על המקום. אמר, אבל הבטחתם 20. הוא שואל את משה, מי ומי הולכים? אומר לו משה, מה פירוש מי? בין ערינו, בזקנינו, בצוננו, בקורינו, כי כולנו. אומר להם, למה? לכונה הגברים, כי אותה אתם מבקשים. מה פירוש כזה? הרגע אתה שמעת מה אני אמרתי, לא? אומר הפרדס יוסף, פרוי דיבר כמו הסוחרים. הוא חשב שעומד מולו סוחר, לא נביא. הוא חשב שעומד מולו סוחר. אז אמר, תשמע, אם הוא אומר לי, נערינו, זקנינו, צוננו, בקרינו, זקנינו, אז מה הוא באמת רוצה? אז אמר, תשמע, אתה יודע מה, אתה רוצה את הגברים. אותה אתם מבקשים. לך, די, לא נתווכח. למה? כי הוא הבין שמדובר פה על סוחר, הוא לא ידע שמדובר... מה זה הוא לא ידע? הוא לא האמין שיכול להיות שמדובר על נביא. הלאה, עכשיו הגיע מכת הרבה, פרק י' פסוק י' ד'. ויעלה הרבה על כל ארץ מצרים. על כל ארץ מצרים, וינח בכל גבול מצרים, כבד מאוד. לפניו לא היה חן,
הרבה כמו, ואחריו לא יהיה כן. אז מה זה נקרא כבד מאוד? כמה שקל? אקסטרה לארג' כל אחד. מה זה הרבה כבד מאוד? בכמות. עכשיו, מה מתברר? שגם במכת ברד כתוב. ברד כבד מאוד. גם היום אנחנו אומרים גשם כבד מאוד. היום אומרים גשם כבד מאוד, זה כי כך כתוב בתורה. שאלה מה... זאת אומרת, היום זה כבר ביטוי. זה לא אומדן, זה ביטוי. זה ביטוי היום, אבל אז זה לא ביטוי. בתורה זה כתוב, אז יש כוונה לזה. אומר על זה, תראו בעמוד 13, האוזניים לתורה. קודם את החלק התחתון. שזה לקוח מהפרשה הקודמת לגבי ברד. כבד מאוד, אומר האוזניים לתורה, ברד המשבר עיציים, הרי הוא כבד. וכשיוצא ממנו אש השורפת את השברים, הרי הוא כבד מאוד. זאת אומרת, שבר קודם מהכובד, מהמכות, שבר את העיציים. שואלים מספיק? לא. יש שם עוד גם אש, אז מה שנשאר גם נשרף. זה נקרא כבד, וזה נקרא כבד מאוד. מה לגבי הרבה? אומר האוזניים לתורה. גם כאן אפשר לומר שהיה הרבה משונה, שהיה מסמא את עיניהם והיה קוצץ אילנות, בגדים ותכשיטים. כך כתוב במדרש הגדול. אז אם ככה, ברגע שהוא הרבה הוא כבר כבד, אם הוא גם עושה כאלה נזקים, אז הוא כבר כבד מאוד. למה שהוא משונה? נכון, למה? כן. לא עוד 1,000 שנים. אה, זה כזה היה במשרה, לא משנה, הוא צריך לספר מה היה שם, הוא צריך לספר. זה דבר, אבל אני לא יודע את הסיפור, אז איך אני יודע שהוא יהיה כמו. יפה מאוד. פרק י' פסוק ט' ז'. מה? למה הוא אמר? מה הוא אמר? ויעשר מעלי רק את המוות הזה. וימהר פרעו. אז קודם נסביר את הוימהר. מה קרה שפרעו התחיל למהר? דווקא במכת צפרדע היה לו הרבה זמן. הוא קרא לפרעו, למשה, אז משה אמר לו, מה הבעיה? לא, מספיק. אמרתי, בסדר, מתי אתה רוצה? מחר. יש זמן. אז מה קרה עכשיו? וימהר פרעו ויקרא. מה קרה? מה הלחץ? אומר האוזניים לתורה רב זלמן סורוצקין, יש כאן מישהו שהיה בזמן שהיה אותה מכת הרבה בשנות ה-50? מישהו זוכר את זה? ומה עשו? מה עשו? נו, אז מה עשו? מה עושים? תופים, אתה משלח אותם. מה עושים חוץ מזה? הבעיה הגדולה של ההרבה זה לא ההרבה עצמו. נו, מה? ההרבה עצמו שילך לכל הרוחות. הלוואי שילך לכל הרוחות. אבל גם אוכל הולך. הוא גמר לאכול, אין לו מה לאכול, הוא הולך. הבעיה זה שהם מטילים ביצים. כך שזה לא נגמר לעולם. זה הבעיה. מה עושים? היום יודעים לה... לא, אבל פשוט נותנים לאנשים שקיות ביד, ותתחילו לאסוף. וכל אחד צריך להביא מספר קילוגרמים. כל אזרח חייב להביא מספר קילוגרמים. יש לך כסף, תזכור משהו שיעשה במקומך. אבל אתה חייב להביא. אין פתרון אחר. ברגע שפרעו ראה, אז בימים ההם כנראה לא יכלו להשתלט על זה, פרעו ראה שיש כאן הרבה, אז הבעיה זה לא הרבה. הבעיה היא עם הביצים. והימהר פרעו, לפני שהם יטילו את הביצים. כך אומר רב זלמן סורוצקין. אמר, לא יודע, יישאר פה אוכל, אבל אתה ביצים. אז הוא אמר, מהר, מהר, שלח אותם מפה. כך מסביר רב זלמן. עכשיו הוא מסביר עוד דבר. לכן, אז בעצם שפרעה בא למשה רבינו וביקש להתפלל, מה הוא ביקש להתפלל שמה? איזה מוות? איזה מוות? הביצים זה המוות. לא הרבה, הרבה עצמו אכל, אכל, הלך. אבל הביצים זה מוות כי זה לא ייגמר. אז על מה הוא ביקש להתפלל? על הביצים הוא התבקש להתפלל. פילי פלוי. אם הוא יתפלל על הביצים, זה הסיבה שכתוב שבמצרים יותר לא היה הרבה.
כתוב בחז"ל, שיותר ממצרים לא היה הרבה, למה? כי משה רבינו לא התפעל, הוא התפעל על הביצים, אין יותר במצרים. הוא התפעל על העתיד שלא יהיה המשך לזה. עכשיו השאלה, ולמה באמת הוא ביקש את המוות הזה לקחת? אז הסבר אחד אמרנו, מה זה המוות? הביצים. הסבר אחד כתוב בספר ומתוק האור, בשם רב ראובן קרלינשטיין, שהוא ראה, עפרו ממקד. למה? כתוב וינח, בבעל הטורים כתוב וינח בכל גבול מצרים, ואומר בעל הטורים כתוב שמה וינח ביום השביעי, אז מכאן שהמכה הזאת ביום שביעי לא עבדה. הוא אמר, הכל אני מוכן, אבל דתיים? זה לא. קחו אותה מפה, ויעשר רק את המוות הזה, זה לא. ככה אומר רב ראובן קרלינשטיין, והשבוע מישהו שלח את זה גם במייל או בפקס, אני לא זוכר. נראה, מישהו שלח את זה השבוע. מי? בן ציון? איפה? בהתחלה. או, או, כן, כן, כן. בפסקה הרביעית. נכון, נכון. לא. בעמוד 11. בעמוד 11 בפסקה הרביעית. כן. ואני עדיין לא רואה את זה משום מה. כן, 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 מצוין. אבל, כן, בספר מתוק האור זה כבר מודפס בשם רב ראובן קרלינשטיין. בסדר. יכול להיות שעוד מישהו כיוון על זה, אין שום בעיה. עכשיו רבו ישראל, יש עוד הסבר, ומצאתי אותו ברב זלמן סורוצקין אחר כך, במכת חושך. במכת חושך כתוב, לכל בני ישראל היה אור. אומר רב זלמן סורוצקין, אתה יודע שאומרים בהבדלה, מה אומרים? המבדיל בין. קודש לכל. בין אור לחושך, בין ישראל לעמי, שלוש הבדלות יש. הוא אומר, שבע המכות הראשונות, זה היה הבדלה בין ישראל לעמי. היה מכות לעמים, ישראל לא קיבלו מכות. מכה שמינית, מכת הרבה, מה קרה? הוא לא עובד בשבת. זה הבדיל בין קודש לכל. מכה שיעית, הגיעה מכת חושך, ולכל בני ישראל היה אור. אז הבדיל בין החושך לאור. אז זה שלושת ההבדלות היה במקום של מצרים. כן. היהודי ששלח את עמוד 19 מבקש לא להזכיר את שמו בשיעור. מה? זה קודש לכל. צריך, בין יום השביעי שזה מהמעשה. בין אור לחושך, בין ישראל לעמי, בין יום השביעי שזה מהמעשה. שזה יהיה לפי הסדר, אתה רוצה. עדיין לא יהיה לפי הסדר. טוב. פרק י' פסוק כ"ג, מה כתוב אצלכם בכ"ג? לא ראוי איש את אחיו ולא קם איש מתחתיו שלושת ימים, גם זה שלח הרב בן ציון. אבל זה גם כן וורד שכבר דיברנו עליו, אבל כמה שהגענו לפסוק נזכיר אותו. מה קורה כשלא ראו איש את אחיו? אז לא קמו איש מתחתיו. כשלא רואים אחד את השני, אין תקומה. זה וורד מוסרי מפורסם. מה? נו. עכשיו אני אומר, בלי נדר. ולא ראו איש את אחיו ולא קמו איש מתחתיו שלושת ימים, ולכל בני ישראל היה אור במושבותם, הוא מביא כאן זוהר. הזוהר הקדוש אומר, תני רבי חזקיה כתיב, ונגף השם את מצרים, נגוף ורפו. נגוף למצרים, ורפו לישראל. נגוף ורפו, נגוף למצרים, ורפו לישראל. כך כתוב בזוהר הקדוש. אז היהודי הזה מביא בשם אבא שלו, אבל הוא לא רוצה שיגידו את שמו, אז הוא אומר ככה, מה נגוף למצרים רפו לישראל? הרי אם ישראל לא נגפו, הם לא צריכים רפואה. אז מה הרפו? אתה שומע את השאלה? אם אתה אומר שקיבלת מכה צריך רפואה, בסדר. אבל נגוף ורפו, נגוף למצרים, אז בני ישראל לא קיבלו את המכה. אם לא קיבלו את המכה, מה זה ורפו לישראל? הם בכלל לא קיבלו מכה. אז הוא אמר בשם אבא שלו שהכוונה ורפו לישראל היה יהודי אחד שהיה עלה לו אוהב דה אבוי דה זורי ועלה לו אוהב דה אבוי דה זורי. איי איי איי.
הילד צ'אצ'קי. הצ'אצ'קי הזה, אומרים לו, אתה יהודי? כן. מה זה אומר? אני יודע מה זה אומר. זה אומר. זה אומר שאני עבד. זה מה שאני אומר. מה? פתאום, הקדוש ברוך הוא נותן מכות, והוא רואה שלמרות שהוא כזה צ'אצ'קי, הוא לא חוטף. רק המצרים חוטפים. אז תגידו לבד, זה לא היה בשבילו רפואה. הוא לא ראה שהוא פתאום יהודי. נגוף ורפו, נגוף למצרים ורפו לישראל. במה הרפו? הוא נותן רפואה לישראל שלו, ליהודי שלו, זה הרפואה. במה? וזה שהוא רואה שהוא פתאום יהודי. נכון, שם הגמור של זה. פרק י' פסוק כ"ד, ויקרא פרעה אל משה ויאמר לכו יגדו את השם, רק צונכם ובקרכם יוצג, גם תפכם ילך עמכם. מה הוא רוצה עכשיו? לחזור אחורה. הרי כבר הוא הציע שהוא מוכן לתת את הגברים, ובהמות הוא גם הסכים לתת. עכשיו הוא חוזר בו, את הבהמות השאירו, תגיד, אתה נורמלי. בדרך כלל, אם יש שביתה, יושבים שר האוצר, שר האוצר אומר, אני מוכן לתת 2%. אומרים, מה פתאום, 32%, אתה מנתה 2%? עוד חודש שביתה, בא בלגן גדול, טוב, יושבים אותו עם שר האוצר, 5%. הוא מתקדם, פה הוא הולך אחורה. לא, אז אתה בהמות תשאירו פה, זה כבר נתת, מה אתה הולך עכשיו אחורה? קיבלת עוד שתי מכות, אתה עכשיו הולך אחורה? מה התשובה? אומר ילקוט הגרשוני, פרעה יטען להם טענה חזקה. הוא בא למשה רבינו ואומר, תשמע, אתה זוכר שהיה מכת הרוב? אמר לו משה, אני זוכר, אתה בטח זוכר יותר טוב. אז הוא אמר לו, כן, אני זוכר. אתה זוכר מה הצעתי לך אחרי מכת הרוב? אמר לו משה רבינו, אני זוכר. אמרת, לכו עבדו את השם בארץ. מה זה בארץ? פה במצרים, למה אתם צריכים לצאת? ואז מה משה רבינו ענה לו? למה זה לא בא בחשבון? הן תועבת מצרים נזבח לעיניהם ולא יזכלו לו? איך אנחנו נעשה דבר כזה? זה אצלהם האלוהים שלהם. שמע את זה פרעה, אמר, טוב, אז לא עשינו עסק. עברו מכות, עברו מכות, הגיע מכת חושך. במכת חושך, מישהו יכול להגיד להם משהו אם היו שוחטים את כל הכבשים של מצרים? לא. לא? אז למה הם לא עשו את זה? אמר לו פרעה, שמע, ארץ החיים. לזבוח אתם לא צריכים. אם זה היה הבעיה שאתם צריכים לזבוח, הייתם עושים את זה. מי הפריע לך במכת חושך? אלא מה, לסבוח אתה לא צריך. אז צונכם ובקרכם יוצג. אלא מה, אני כבר לא יכול לסבול. אתה יודע מה, קחו גם את הילדים, תלכו כבר. אבל תעצור נתי את השירו פה. למה אנחנו אומרים שהוא הציע להם פחות? קודם, בפסוק י"ד, הוא אמר, תקחו את הצאן ותשאירו את הקהל. עכשיו הוא אומר, תקחו יותר טוב. תקחו כולכם, תשאירו רק את הצאן. אדוני, שטח משוחרר, לא יוחזר. מה שוויתרת, וויתרת כבר, זה אין עכשיו, אתה רק יכול להתקדם, אתה לא יכול ללכת אחורה. מה משה עונה לו על זה? אז מה משה עונה לו? אתה יודע, שומע רב שמואל, אז מה משה רבינו עונה לו? הוא טוען חזק. שמע, אתם רוצים לסבוח, אז מי הפריע לכם? מה התשובה של משה רבינו? אומר לו משה רבינו, אוי אוי אוי, פרעה שכמוך. אתה לא מבין, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אנחנו לא יכולים רק את שלנו לקחת. אנחנו צריכים לסבוח גם את שלך. ואת זה היו צריכים רשות ממך, מכת חושך היה עם מי לדבר, לכן אנחנו חיכינו. גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אז ממילא אנחנו לא יכולנו ללכת בלי שאתה תיתן. כך מסביר הילקוט הגרשוני בשם בניין אריה. שואלה הבאה ששואל האוזניים לתורה על אותו פסוק, אומר, תגיד, מה קרה? שימו לב, מכת חושך, איך בדיוק פרעה קרא למשה ואהרון?
מה קרה במכת חושך שלושה ימים האחרונים? אף אחד לא יכול לזוז, נכון? אז איך, משה, איך פרעה קרא למשה ואהרון? מה, מה? המכה נגמרה. הידלדלה. נגמרה המכה בלי שמשה רבינו הגיע? התשובה היא כן, מוכרחים לומר ככה. איך בדיוק הוא קרא לו? לא, רק, אתה אומר כמו בזה, במה עוד? רק בדם, ובדם יש סיבה, וזה גם רק משך חוכמה. רק משך חוכמה אומר שבדם הוא לא נפגע. למה דווקא בדם ולא משך? גם שך אולי. מה? יש סיבות, יש סיבות. אז מה? אז בחושך מה? זה מה ששואל רב זלמן סורוצקי. אז מה קרה פה? אומר רב זלמן סורוצקי פשוט מאוד. עד עכשיו, מה היה? צפרדע, כאב לו הבטן. אז הוא קרא למשה, אמרת, שמע, אתה מבטיח רמה עכשיו. היה קינים, גירד לו. אז הוא סידר את העניין. היה הרוב, היה מתו הבהמות, היה... מה שהיה, פתאום היה מכה, הוא לא יכול לזוז יותר. שלושה ימים הוא לא אכל. כשזה נגמר, הוא נכנס ללחץ. הוא אומר, בואי נה, אני כבר לא יודע מה יהיה פעם הבאה. כבר לא יודע מה יהיה פעם הבאה. ראיתי שהפעם כבר לא יכולתי לשחק. לכן הוא אמר, ויקרא, בוא, אתה יודע מה, בוא נדבר עוד פעם. בוא, שם נדבר. תלכו, בסדר, אתם, הילדים, כולם, אתם צונחים ובקרים יוצא. מה קרה, אתה קורא? אתה קורא לי? התשובה היא כן. הפעם אני כבר לא יודע מה יהיה הפעם, המכה הבאה. אולי הם התרגלו לחוסך. חז"ל אומרים שאי אפשר לזוז, אז אי אפשר לזוז. התורה אומרת, לא חז"ל. התורה אומרת. מה כתוב? לא ראו איש את אחיו ולא קמו איש מתחתיו. חז"ל אומרים... בסדר, יש לך, אז יש מדרש, מה אתה עושה? שהם לא יכלו לזוז. נו בסדר, אז יש מדרש. מה? אז יש מדרש, מה אתה שואל? אז גמרנו. גם בזה יכול להיות, סוכו שהם יתרגלו. טוב. שימו לב רבותיי, פרק י' פסוק רב ד' למי הוא קורא פרעה? רק למשה, מה קרה? איפה אהרון? גם את זה שואל רב זלמן סורוצקי, והוא מתרץ פשוט. הוא אומר, בהתחלה הוא ראה שדם צפרדע קינים מי עשה? אהרון, משמע, אם הוא עושה, חייב לקרוא גם לו. וערוב דבר שכין, מי עשה? משה עם אהרון, כן? אז אתה יודע מה, הוא גם בעניין. פתאום הגיע מכות חדשות. הרבה משה עושה. משה? בהתחלה הוא אמר, תשמע, זה עדיין, אני לא יודע, קרא לשניהם. הגיע אחרי הרבה מה היה? חושך. חושך. חושך, אז הוא לא קרא לאף אחד. הרי המכה עברה לבד. ואז הגיע... לא, מה היה? ברד. ברד. נו, ומה היה בברד? למי הוא קרא? לשניהם, למה? אז לא חשב, אומנם... חשב, אולי זה מקרה. או, בהרבה, אז מה קרה? אבל בהרבה, הוא חשב שאולי צריך בשביל לסלק את ההרבה, צריך גם את משה וגם את אהרון. אחרי שהוא ראה שרק משה עושה גם את ההתחלה וגם את הסוף, הפעם השלישית שהוא ראה שמכת חושך עשה משה, הפעם כבר לא קרה לאהרון בכלל. בסדר. עכשיו דילקתי בכוונה, אנחנו עוברים לעמוד 26, וורד ששלח לנו הרב נתנאל צלמון מרחובות, זה כבר שבוע שלישי רצוף שהוא שולח, וזה המקום להזכיר שמי שרוצה לשלוח, יכול לשלוח או ל-676-8204 זה פאקס, או כתוב הפעם כבר כתוב בכניסה לדפי עזר, לאור הנר, שטרודל אי נתיב, נקודה קום. והוא אומר ככה, עוד נגע אחד אבי על פרעה, זה פרק י' פסוק א', עוד נגע אחד אבי על פרעה ועל מצרים, אחרי כן ישלח אתכם מזה, כשלחו קלה גרש יגרש אתכם מזה. מה קשור נגע?
נגע זה צרעת בדרך כלל, לא? אז מה זה נופל פה צרעת? בחורות זה צרעת? אומר על זה הרב נתנאל צלמון דבר נחמד מאוד. על מה בא נגע הצרעת? בדלה. על דיבורים. ועל מה הפרו חטף מכות? על זה שהוא לא רצה לדבר ולהגיד לכו מפה. הוא אמר מי השם אשר ישמע בקולו, על זה הוא חטף את כל המכות, והוא יכל להתפטר מזה על ידי דיבורים, לכו מפה, לא היה צריך יותר, הכל היה נגמר. עוד דבר, כשפרעו התייעץ, עם מי הוא התייעץ? שלושה היו באותה עצה, פרעו, איוי, ובלעם, ויתרו, יפה. אז פרעו היה זה שחוטף מכות בגלל שהוא דיבר. עכשיו בואו נראה מה קרה לשלושת היועצים שלו. מה היה עם בלעם? נהרג בחרב. מה? הוא נהרג בחרב, זה נכון, אבל על מה? בגלל שהוא דיבר נגד היהודים. ובגלל שהוא דיבר. ומה היה בדרך לחרב, איזה עונש שהוא קיבל? שהוא רצה לקלל, והקדוש ברוך הוא הכריח אותו לשנות את דיבורו ולברך. מי היה השני? איוב. קיבל איסורי איוב. מה היה הניסיון לראות מה הוא יעשה עם ה... האם הוא ידבר דברים שלא כדת או לא? לא כלל. האם הוא ידבר? כן. מה היה עם יתרו? הוא דיבר דברים בעד, אז מה הוא קיבל? שדיבור שלו הפך לפרשה בתורה. יתרו ברח, אתה צודק, סליחה. אבל בעד זה מה הוא קיבל? שדיבור שלו הפך להיות פרשה בתורה. עוד דבר הוא אומר, אם כבר. אז מה, איוב שתה? נו. יתרו ברח. נכון. כן, כן. אני אמרתי לא ככה. בדיוק ככה. ככה אמרתי? איזשהו ברח, הוא אמר מה שהוא אמר. עכשיו הוא מוסיף עוד דבר, הרב נתנאל צלמון, משהו נחמד. הוא אומר, שים לב ל... פרעו, מה הוא נתן ליוסף? אתה תהיה על ביתי, ועל פיך יישק כל עמי. ובלעדיך לא ירים איש, רק הכיסא יגדל ממך. עכשיו תראה מה היה כשזה הגיע אל משה. על פיך יישק כל עמי? נכון. ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו במכת חושך? נכון. עוד דבר, אמר להם, ואת כל טוב ארץ מצרים שלכם היא. זה נכון? נכון מאוד. רק הכיסא יגדל ממך, גם זה נכון? כמו שנתן כבוד למלכות? כן. יפה, אתה רואה, בן אדם עם הדיבור שלו עושה את הכל. פרעה הביא על עצמו את הכל. יש לך בסלילי אומר שמה היה נהיגה, כשהחורים מת בבריסייה, בסלי, כן, אז נהיה מגפה. כן, כן. י' ב', מה כתוב עכשיו? דבר לבוזני עם, ואיש אלו איש מת ראו, ואישה מת ראותה, כלי חסף וכלי זהב. לא כתוב סמלות. צריכה כתוב סמלות? כלי כסף וכלי זהב. כך כתוב פה. מה אומר רש"י? למה דבר נא? אינה אלא לשון בקשה. בבקשה ממך אז יירם על כך שלא יאמר אותו צדיק אברהם ועבדום ויינו אותם כי הם בהם, ואחרי כן יצאו מחוש גדול לא כי הם בהם. ואם אברהם לא יאמר, אז השם לא יקיים. מה זאת אומרת? יפה. אז אפשר לומר תירוץ אחד. ביזת הים. ביזת הים הכוונה. יפה. אז מה, הבעיה ש, שמשה, שפרעה יגיד, מה, שאברהם אבינו יגיד? מה? ועבדום ויינו אותם כי הם בהם עכשיו. ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, זה הוא משאיר לאחר כך, כשדחוי זה קשה קצת. עוד דבר שולח הרב יוסף. יוסף זאב וטלשטיין, מלונדון. כן. הוא כותב שעיקר השכר, עיקר השכר זה בכלל לא קשור
לכסף. מה עיקר השכר? ארץ ישראל. אבל אלה שיצאו ממצרים נכנסו לארץ ישראל? לא. אז למי הוא נתן את זה? הילדים שלהם. אז זה הכוונה. תגיד להם שיקחו גם גיזת מצרים. למה? כי אם לא, אז יאמר אותו צדיק ועבדום ועינו אותם כי הם בהם. ואחרי כן יצאו בחוש גדול, לא כי הם בהם, אלא בילדים שלהם. אז שלא יגיד את זה, תגיד, גם להם תגיד שיקחו קצת כסף. אבל באמת העיקר זה ארץ ישראל. נחמד. אנחנו ממשיכים הלאה. כעת, מחר, פרק י' פסוק ד', ויאמר משה, כה אמר השם, כך חצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. למה הוא אמר כך חצות? כולם זוכרים את הגמרא, מסכת ברכות, שהוא אמר כך חצות כדי שלא יגידו הצטגניני פרעה, שהוא משה רבינו, הוא בדאי. נכון? אני לא מבין. יש לי פטנט אחר. במכת ברד, מה הוא אמר לו? כעת מחר, איך הוא עשה כעת מחר? שרת לו סריטה בכותל. אז למה שהוא יעשה את זה גם פה? הם לא יכולים להגיד בדי, שישרות סריטה בכותל, כשיגיע לפה, יתחיל. מי יגיע? השמש. נראה. היה לילה. הוא אומר, זה היה מסורוצקין, זה היה לילה. מה? יש כאלה שהילדים אוהבים להגיד את זה. יום אחד היה לילה. ביום הזה זה היה לילה. למרות שדווקא כתוב שהלילה הזה העיר כמו יום, אני לא יודע אם זה הכוונה שהשם מזרחה, העיר, היה אור מיוחד. השם נסתה לכל הזמן מלכת השעון, פה היה אור. או, אז זה לא שייך. היה אור כל הזמן, זה נודע. פרק י"ב פסוק ג', י"ב פסוק ג', איך אנחנו דילגנו מהר, אתם יודעים מה, כדי לא לעשות כזה, זה חס וחלילה יכול לקרות משהו, אז אני אעשה הפסקה באמצע, יש לי שאלה. מה פירוש, אבל בלי להסתכל ברש"י, תקלו עליי כולם, מה זה תחוסו על השה? מה זה תחוסו? לא, זה חף, זה לא חף. תחוסו עם חף. תחסות. תחסות. תהיו מנועים. תהיו מנועים? כן. לא יודע, אני למדתי את הפסוק הזה, היה פשוט לי וברור לי שהכוונה לשחוט. לשחוט. בשר קוסקוס, כתוב בנביא, בגמרא. בשר קוסקוס. אבל באמת, גם התרגום אומר תתמנון, והרש"י אומר כתרגום רואים. באמת לא יודע למה. תחוסו על השה, תתמנון. טוב, אנחנו עוברים לפרק י"ב, פסוק ד'. מה? פרק י"ב, פסוק ד'. דבר אל בני ישראל, לא, פרק י"ב פסוק ג', דברו אל כל עדת ישראל, אל כל עדת ישראל אמור בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש, סלע בית אבות, סלע בית. וכשמשה רבינו אומר, למי הוא אומר? זה פרק י"ב פסוק ג', כשמשה רבינו מצווה, איפה הוא מצווה את זה? בפרק י"ב פסוק חף א', אומר משה רבינו, ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר עליהם. מה קרה? למי השם אמר לו להגיד? לכל עדת ישראל. מי הוא מצווה? לכל זקני ישראל. מה קרה? ומה הוא מצווה אותם? משכו, קחו לכם, אומר רש"י. מה זה משכו, קחו לכם? משכו... מי שיש לו צון ימשוך משלו, וקחו מי שאין לו, ייקח מן השוק. זה רש"י. אבל מה אומרים חז"ל? משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם סה. אז לזקנים צריך להגיד משכו את הידיים מעבודה זרה, בדרך כלל זה הצעירים קצת יותר מהזקנים, לא? מי זה אלה שבדרך כלל עסוקים בשטויות? מה אפשר? אומר, יש יהודי בשם הרב צימרמן, הוא היה חסיד גור.
הבן שלו היה המשרת של הרב שח, אחד המשרתים של הרב שח. איך קראו לו? צבי? אה? לא שומע? יצחוק מאיר צימרמן. כן. אז הוא הוציא ספר, האבא, הוא כותב דבר יפה מאוד. הוא אומר ככה. כשפרעו שמענו שמשה רבינו אומר לו, אנחנו רוצים ללכת. אמר לו פרעו, אתה יודע מה? אין שום בעיה. אמר לו פרעו, אתה רוצה ללכת? עם מי? עם כולם. אמר לו, קח אותם. מי ומי ההולכים? מה אתה מספר לי סיפורים? אני לא יודע אם יש לי עסק. הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. לך לדיזינגוף, תגיד להם, חבר'ה, הולכים ללמוד שיעור תורה. תראה מי יבוא איתך. מה אתה מדבר? מי ומי ההולכים איתך? ענה למשה רבינו, אתה שואל מי? אז אני אגיד לך, קודם כל הזקנים הולכים איתי. זה ברור לך? חוץ מזה, אני אקח איתי את הילדים. הם גם יבואו. אחרי שאני אקח את הזקנים ואת הילדים, לדור הביניים לא תהיה ברירה, הם גם יבואו. לכן הוא אמר לו ככה, בנערינו ובזקנינו נלך. ואחר כך, בבנינו ובבנותינו נלך. קודם אני אקח את הזקנים ואת הילדים, ואז גם הדור הביניים יבואו איתי. אבל מה? כשזה בא למעשה, אומר לך, נשבור אותה, חייב לקחת את כולם. את כל הדת בישראל, תגיד להם. מה עושה משה רבינו? הוא קורא לזקנים, הוא אומר להם, תשמעו, משכו וקחו לכם. מה משכו? משכו ידיכם מעבודה זרה. לנו אתה אומר את זה? תגיד את זה לצעירים. הם עסוקים עם השטויות. אמר להם משה רבינו, אין מי שלא אחראי על הילדים שלו. אין מי שלא אחראי על הילדים שלו. אם הילדים שלכם עובדי עבודה זרה, תחשבנו טוב, איפה אתם לא הייתם בסדר. תתקנו את זה. תעשו כל מאמץ שהם יבואו איתכם. הוא ידע שיש לו בעיה. מה עושים? אז הוא קרא לזקנים. אמר להם, תפלו בזה. כל אחד יטפל בילדים שלו, תביא אותם חזרה. ככה מתמנים, יפה. יפה מאוד, נשאר כוח. טוב, למה אתה מתחכמים? אה? למה אתה מתחכמים? בסדר? לא משנה, שייך עבור אותה שלך. לא. איצ'ל מאייר זה הוא בעצמו. לא, אבא שלך. אה, לא, לא. בסדר, כן. מוריי ורבותיי, וורט יפה מאוד של החתם סופר, אבל לפני כן להזכיר לעצמנו, תוספות בתחילת מסכת פסחים שואל, מה קרה שצריכים לעשות בדיקת חומץ? למה אין בתורה מצווה של בדיקת בוסר בחולוב? יש בלי ראו ובלי מוצא בבוסר בחולוב? יש בלי ראו ובלי מוצא אין שום דבר, רק בחמץ. מה מתרץ תוספות? שני תירוצים. תירוץ אחד, אנשים רגילים ולא בדיילים מימנו, כן? בוסר בחולוב תמיד אסור. חמץ רגילים. דבר שני, החומרה, קראת. איפה זה כתוב בתורה? בואו נראה. פרק י"ב, פסוק ט"ו, תראו פסוק. פרק י"ב, פסוק ט"ו, תראו פסוק מדהים. שבעת ימים מצות אוכל. אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. למה? כי כל אוכל חמץ, ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי. מה כתוב כאן? אך ביום הראשון, תראו רש"י, מה זה אך ביום הראשון? מערב יום טוב. מערב יום טוב תשביתו. למה? ניקס חומץ, מה קרה? התשובה היא שתי סיבות. אחד זה, כי כל אוכל חמץ מיום הראשון עד יום השביעי, כי כל אוכל חמץ ונכרתה הנפש ההיא מישראל. א', בגלל החומרה של קראת. ב', מיום הראשון עד יום השביעי, זה רק שבעה ימים בשנה עשו. הנה שתי הסיבות, כתובים בפסוק. כך מביא החתם סופר בשם הרבי שלו, וזה נשלח על ידי הרב בונצל. עכשיו סיפור נחמד שהיה אצל הרב האור שמח. האור שמח בא אל אישה ענייה, ובבהלה גדולה היא מספרת לו בשביעי של פסח, ששחטה תרנגולת ומצאה חיטה בתוך הקיבה שלה. מה עושים? אז הוא אמר לה, עכשיו הוא ידע דבר אחד.
הוא ידע דבר אחד, בערב זה יהיה מוצאי שביעי של פסח, אמנם בחוץ לארץ יש מיני, אבל זה כבר הרבה יותר קל, זה כבר, מכילים בזה הרבה דברים. ממילא, אם עכשיו הוא יפסור, הוא יצטרך לפסור שזה אסור. והוא ידע שהיא ענייה גדולה. אז הוא אמר לה, תראה, אני עכשיו שתיתי רביעי סיעי, אסור לי לפסוק הלכות עכשיו. אני צריך ללכת לישון. תבואי בערב, אני עונה לך. ממש התחשבות מאוד נפלאה. מה? נו. שעשוי משזיפים. אנחנו אומרים לפרק י"ב פסוק כ"ט. פרק י"ב פסוק כ"ט. ויהי בחצי הלילה והשם היכה כל בכור בארץ מצרים, כי בכור פרעה היושב על כיסו, על בכור השביעי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. אומר רש"י, עד בכור השביעי שהיו שמחים לעידם של ישראל, זה סיבה אחת להרוג אותם. סיבה שנייה, ועוד שלא יאמרו יראתנו, הביאה הפורענות. לא הבנתי. אם עם ישראל לא היו שמים דם על המשקוף, היה קורה להם משהו או לא? ודאי שכן. אז הבחורים של השפחה שמו דם? הם לא שמו דם. אז למה שלא יקרה להם? למה צריך לחפש סיבות למה קרה להם? מספיק שהם לא שמו דם. לא? הוא לא מסכים מה שלא, למה? לא היה להירק. מה, מה? אם ישראל שם דם. לא היה עוזר לו. לא. אבל הוא לא שם. אז גם יהודים לא היה שם, היה קורא לו. מי אמר? לא היה קורא לו. מי אמר לא שם? יהודים לא שמו ולא קרה להם? בכורות יהודים שהתחברו רק, בכורות יהודים שהתחברו בבתי מצרים. לא קרה להם כלום. יפה, אתה צודק, טענה. אבל הוא, רבי יונסון אייבשיץ, אומר את השאלה הזאת, והוא מתרץ. אומר רבי יונסון אייבשיץ, אומר הרב רבי יונסון אייבשיץ, כתוב בגמרא, שלמות מרעב, למות בחרב הכי קל, למות ברעב יותר קשה, למות בצמא הכי קשה, אבל שבי יותר קשה מכולם. שבי יותר קשה ממוות. אם ככה, אז למה בכור השבי מת? מה, אתה נותן לו פרס? לכן בא רש"י ואומר, אז למה הם מתו? הם מתו כדי שלא יגידו שיראתם עשתה את זה. שיראתם, שהאלוהים שלהם עשה את זה. אז שהיה מכת בכורות, כתוב שהמצרים אמרו, פרק י"ב פסוק ל"ג, כי אמרו כולנו מתים. כולנו מתים. איזה כולנו? רק הבכורים מתים. למה כולנו? אז שלח לי בן דוד שלי, גבריאל רוזנבוים, דמיטקרי גבי. גבי. אז הוא אומר פשוט מאוד. שבגלל שמתו הרי בחורים מאב, בחורים מאמא. רוצה שבבית אחד מתו לו חמישה בחורים. פתאום הוא קלט שלא רק ילדים אין לו, גם אישה אין לו. אז הוא אמר, עזוב, עזוב, כולנו מתים מבושה, בואו נגמור את הסיפור הזה מהר. לפני שכולנו נמות מרוב בושה. הרב אהרון קרוקוצקי, מושב מתתיהו, שלח השבוע בפקס, שבסוף פרשת בו, זה הפסוק האחרון, פרק י"ג פסוק ט"ז, כתוב כאן, ממש הפסוק האחרון, והיה לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך. אז הוא אומר, תגיד, למה הפרשיות בראש הן כל אחת בנפרד, והפרשיות ביד מיוחד, ביחד? מה העניין? החושים בראש. החושים בראש ו... היד זה בית בפני. אז הוא אומר ככה, כתוב באיפה, בחידור, איפה? בספר אוצר הידיעות מובא בדברי אליהו רבה, שאומר שכל אחד מהפרשיות נגד אחד החושים. אז ככה, בראש יש לנו חוש הריח, חוש הראייה, חוש השמיעה וחוש הטעם. אז צריך ארבע פרשיות וזה בנפרד. ביד יש לנו רק חוש המישוש.
לכן, זה רק בחבילה אחת. ככה רק כותב אליהו רבה. הוא אומר, הוא מוסיף, שרבינו בחיי, ויקרא ח' כ' ג', כותב, כל אחד מחמשת האצבעות משרת את חוש אחד. זה הבוהן בשביל קינוח הפה. ובפה יש טעם. האצבע וקינוח האף. כנגד חוש הריח. האמה זה לחוש המישוש, זה לכל חלקי הגוף, לכן זה הכי ארוך, שיספיק להגיע לכל מקום. הקמיצה לקינוח העין, חוש הראייה, והזרת לקינוח האוזן, חוש השמיעה. לפי זה יוצא שאצבע קמיצה, אגודל אצבע קמיצה וזרת, זה כנגד החושים שנמצאים בראש. והאמה זה חוש המישוש, זה מה שיש ביד. אם ככה, זה הסיבה שמניחים את התפילין דווקא על האמה. למה? כי זה כנגד חוש המישוש אמרנו לפני רגע באליהו רבה. אכן דווקא שם מניחים. מוריי ורבותיי, אנחנו עוברים להפטרה, בזריזות נמרצת. אני הולך להביא לכם הפתעה לסיום הערב. היה שווה לכם לחכות. ההפתעה היא, כתוב בהפתעה, הדבר אשר דיבר השם אל ירמיהו הנביא, לבוא נבוכדרצר מלך בבל. נבוכדרצר זה נבוכדנצר, זה אותו אדם או לא? ודאי שכן. איפה אנחנו מוצאים אותו נבוכדנצר? מגילת אסתר. אשר רוגליים, הגולה, אשר רוגלתיים, יחוניה, מלך יהודה, אשר רגלה, נבוכדנצר, מלך בבל. נבוכדנצר. עכשיו תסתכלו בעמוד 40. עמוד 40. פרק י' פסוק י' ג' והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה. מה היא שאלה? מה היא ביקשה? אומר רש"י, וזה לא רש"י, כמו שאתם רואים, זה הארי הקדוש, ולמעשה כבר בדפוסים החדשים כבר הורידו את זה לגמרי, בא אליה, ונתן, ונולד ממנה נבוכדנצר. לא משלמה, ממנה, בהמשך. והחריב הבית שעמד 410 שנים בחלק של כל 12 שבטים מהארי ז"ל. שמעתם פעם כזה דבר? לא, זה לא רש"י. מישהו הכניס הנה. בסדר, הארי ז"ל זה מספיק לנו, נכון? בא אליה שלמה, ונולד ממנה נבוכדנצר, שהחריב את הבית שעמד 410 שנה, וחלקם שיהיו בית שבטים. בסדר, הבנתי הכל. רק מה זה צריך לחדש לי עכשיו, שהבית עמד 410 שנה בחלקם שיהיו בית שבטים? מה, מישהו לא ידע את זה? מה זה חשוב לפה? מה קשור? השבוע מצאתי בילקוט הגרשוני דבר מדהים, עמוד 41, בשם האור צבי לרב צבי ברלס מבריסק. מה שהוא אומר. קחו את המילה נבוכדנצר, תרשמו לכם רגע. נבוכדנצר. מתוך הנבוכדנצר תורידו רק את האותיות שהמספרי שלהם הוא בודדים. למשל, ב' זה רק 2, נכון? ו' זה רק 6, אז זה 8 ביחד. איזה עודות יש לנו מהבודדים? ד', כמה זה ביחד? 12. עכשיו בואו נחשב את כל האותיות שהן עשרות. נון, 50. מה הבא? ח', 70 ביחד. מה הבא בתור? נון, 120 ביחד. מה הבא בתור? צדי, זה 90, זה ביחד 210. ועוד ר', 410. בא אליה והוליד ממנה את נבוכדנצר, שהחריב את הבית שעמד 410 שנים בחלקם של י"ב שבטים. עכשיו, מובן הקשר בין המילה נבוכדנצר למה שרש"י אמר כאן. אם לא הייתם עכשיו עייפים, הייתם מתעלפים. מוריי ורבותיי, לפני שאנחנו מסיימים את השיעור, עוד מילה אחת. עוד מילה אחת. שתי מילים. אחד. יש כאן גם את הגיליון של דברים של רמחי יהודה, וגם, כדאי לדעת, היה יהודי אחד שקראו לו חיים בן ציון טויב, הוא נפטר לפני שנה, הוא היה ילד שמאז שנולד, מהרגע שהוא נולד, היה חתיכת סבל ואיסורים. הבן שלו רב טויב. הבן שלו רב אברום צבי.
הוא נולד עם מחלה נוראה ואיומה, ובגיל 18-20 הוא היה כמו זקן, לא ראה כמעט, ולא, השם ירחם. הילד הזה, האיש הזה, סבל, ובכזה קבול הסיסורים באה, ועכשיו אני רוצה שלא, אז הם כותבים פה, שהמשגיח, רב חזקיהו יוסף משקובסקי, הוא היה הדוד שלו, שאל אותו פעם, למה הוא מקפיד לקום ווסיקים? הוא אומר, תשמע, קשה לך. אתה יכול לקום יותר מאוחר, מה... פשוט נורא היה לי. אז הוא אמר לו, מי שבדרך כלל טוב לו, ופעם אחת קשה לו, יכול לוותר לעצמו. אני, אם אני אוותר לי כי קשה לי, לא יצא ממני כלום. מקום קשה לו. ביום האחרון שלו, הוא כמעט לא היה רואה כבר. אבל הוא ראה פתאום על המקרר איזה כזה, איך זה נקרא? הסטיקרים האלה. אז הוא שאל את אבא, מה זה? אז הוא אמר לו, זה משהו שהספסמס היה אומר. אז הוא אמר לו, מה כתוב פה? אז לקחו איזה מהמקרר וישבו, אבא לימד אותו מה כתוב פה. מה היה כתוב שם? היה כתוב שם, מי שהוא כן, תראו במסגרת, בעמוד 46, ומי שהוא כן, אין לו שום מיצר, שיודע שכל ההסתר הוא רק מבחוץ, אבל הפנימיות מאשר מסבורך, והכל לטוב. ובאמת מי שיש לו אמונה שלימה, הוא מלא שמחה תמיד בי, אותו יודע, כי הכל בעיתו יתברך שמו בלבד. זה, ויאמינו, אז יושיר. ואם האדם זוכה לאמונה וביטחון כראוי, אז ליבו בטוח, כי כל הנהגה שלו מהקודש ברוך הוא, והכל הוא כפי הטוב ונצרח לו, על צד היותר טוב, מכל הטובות שבעולם. אז אבא שלו למד איתו את זה, אז הוא אמר, טוב, עכשיו אני הולך לנוח, ומזה הוא לא קם. עם זה, הוא עלה לאוי לא מאמס. רואי ורבותיי, הוא כבר נפטר, והמי סימפטומים שלו הולכים איתו. אנחנו עוד חיים ועוד צריכים לעשות הרבה דברים. אז נמצא פה עכשיו יהודי יקר מאוד, אחד מהאנשים שעליהם נאמר, העוסקים בצורכי ציבור באמונה, יש בבית חולים, מי שבא פעם לבית חולים בלינסון, יש שם בשבת, התמר, מי מטפל בארגון התמר? יהודי בשם הרב אקשטיין, שהוא עוסק בצורכי ציבור באמונה. אתה נותן לו כסף, אתה יודע שנתת את זה ממש להכנוס הסורכים של יהודים שנתקעו בשבת. והוא ביקש ממני רשות, אני צריך לבקש ממנו. אבל ככה זה יצא, שהוא ביקש ממני רשות לבוא פה, לבקש עזרה מהאנשים שנמצאים. אז מי שרוצה לזכות, יכול לזכות עכשיו, הוא נמצא פה. הרב אקשטיין, בבקשה. אתם רוצים להגיד גם כמה מילים, או רק, לא, מי שרוצה, יכול לזכות עכשיו. אחרי הקדיש. אבי חנניה בן הקשי, אומר, רוצה לך לשבור, הוא עזר מישראל, פריחה. דיר בו לבין, שנעבר, אני מתפס מהשבור, שתגור לי האדיר.